יחידת הכלבנים בצה"ל, עוקץ קוראים לה היום, הוקמה בשנות ה-70 של המאה שעברה, אבל במשך שנים ארוכות קיומן נשמר בסוד, גם בגלל הקונוטציות שנקשרו למלחמת העולם השנייה, והשימוש בכלבים שעשו הנאצים. כיום יחידת הכלבנים היא אחת הפופולריות בצה"ל. הספר לחשוב בשש רגליים, הנה הספר, מספר את סיפור היחידה, ואנחנו אומרים שלום למאירה גונט, מחבר את הספר, וליוסי לבוק, מקים יחידת הכלבנים. שניכם כאן איתנו. מאירה. שלום. ויוסי. איך את מכירה את יוסי? יוסי גיס שלי. אז ככה הוא הרעיל אותך בנושא של הכלבים בצה"ל? תשמע, אני שמעתי את הסיפורים האלה כל כך הרבה שנים, ואני חשבתי שזה, מוכרחים להעלות את זה על הכתב, ולקח לנו כל השנים האלה להוציא את הדבר הזה לאור. כן, ועכשיו הוא יוצא לאור, ואני חייב להגיד, אני כאיש כלבים, וגם ביקרתי בעוקץ, לא ידעתי, מה שאני מגלה עכשיו, שבעצם זה התחיל כל כך מוקדם, עוד לפני קום המדינה הייתה פה איזה פרופסורית, נכון? מי יודע? אתה לא יכולת לדעת, כי היחידה הייתה סודית, וגם כשהיא נחשפה לציבור, אז כל הכתבות שהיו, כל הפרסומים שהיו, זה היו רק בערך איזה 10 שנים אחרי שהיא הוקמה. אז ספרי לי כמה מילים על הפרופסורית מנצ'ל, נדמה לי קראו לה. כן. אני הייתי יד ימינה של הפרופסור מנצל, שהיא הייתה... מה השמה מלא? פרופסור רודלפינה מנצ'ל. עלתה ארצה ב-38 מגרמניה עם בעלה. אגב, הנאצים למדו ממנה איך לאלף כלבים. שזה סיפור מטלטל. והיא אילפה את הכלבים בעברית. והנאצים המשיכו, של היטלר. והכלבים האלה קיבלו פקודות בעברית. בעברית הכלבים קיבלו פקודות. וכשהגיעה לארץ, היא פיתחה כאן את הזן של הכלב הכנעני, ופיתחה גם את הנושא של כלבי נחייה לעיוורים בקריית חיים. אני הייתי מגיע אליה מדי כמה שאני יכול, הייתי יותר, ולמדתי ממנה המון. והיא בעצם הייתה, ואחר כך היא הייתה גם פרופסור לפסיכולוגיה בעצם. ואני הייתי מלווה אותה לאוניברסיטת תל אביב, כי היא הייתה כבר בת מעל 80. אז אנחנו נמשיך את הסיפור דרכך, למרות שהוא עשה את הדברים, אבל את כתבת את הספר. אז מתי זה הגיע לצה"ל, דרך יוסי? תראה, מנצל, ברגע שהיא באה לארץ ב-1938, היא הייתה עוד ציונית באוסטריה עם בעלה רודולף והיא רודלפינה, וכשהיא הגיעה לארץ היא התחילה לאמן את אנשי ההגנה, בנוסף לכל הדברים שהוא אמר, קראו לזה ארגון נהגי השירות. והכלבים האלה... אז היא אימנה את ההגנה עם כלבים. כן, כן. וכשקמה המדינה... ואני אספר לך אחר כך איזשהו קוריוז, איזשהו טלפון שקיבלתי בקשר לנושא הזה של הכלבים הראשונים. וכשקמה המדינה זה נכנס לצה"ל, והשתמשו בכלבים האלה בצה"ל תקופה מסוימת, וב-54 המטכ"ל הוריד את הנושא. בגלל הרגישות, הגיעו הסיפורים על השואה וזה... בגלל הרגישות. בכלל הייתה כל הזמן התנגדות. הייתה כל הזמן התנגדות לנושא הזה. אז עכשיו מדלגים, מתי אתה נכנסת לתמונה? בשנת 1974, זה היה לאחר... 20 שנה לא היה בצה"ל כלבים? לא היו, וזה היה לאחר שהייתה את הרצח במעלות עם הילדים, והייתה שם איזו פשלה רצינית בבית הספר. מחבלים השתלטו על בית הספר מעלות, צה"ל פרץ פנים, היו שם עשרות הרוגים. 22 ילדים שנהרגו, ופשוט החבר'ה עלו במדרגות אחרי שזרקו רימון למדרגות, והם לא ראו שום דבר, אז עם היד על הקיר ויד אחת את הנשק, הם עלו ופספסו את הקומה השנייה ורצו, התחילו לרוץ לקומה השלישית. ועם כלבים זה לא היה קורה. ואני באתי לרמטכ"ל באותו זמן, הייתי אז באמן, ואמרתי, אני בטוח שכלבים לא היו מפספסים את הכניסה. כלבים לא טועים בדברים האלה. בדיוק, יש להם... ואז מ-74 כמה... ואז נתנו לי אמרו לי מה אתה מציע, ואז אמרתי להם, אני מציע להקים יחידה מיוחדת ללוחמה בטרור, בזמן שיש פח"ע מיקוח, זאת אומרת, כשיש בני ערובה. ואז נתנו לי 3 חודשים זמן לארגן את זה. ארגנת את זה. ארגנתי את זה ב3 חודשים. אנחנו ממשיכים כדי להספיק. מה היה הפעילות המבצעית הראשונה של היחידה הזו של יוסי? הם יצאו עם הכלבים לסבוי. מלון סבוי. כן, מלון סבוי, והם היו אמורים להיכנס פנימה לתוך הבניין, אלא שאיזה מחבל בכניסה זרק רימון עשן, ואז לא ראו שום דבר, ובינתיים יחידת סיירת מטכ"ל שעלתה בסולם דרך הגג מלמעלה, וכבר נטרלה את המחבלים, ואז כשהם באו, אז... אבל הייתה הגופה של יאירי שמצאו אותה. אני אספר בדיוק מה היה. אנחנו הגענו היחידה הגיעה
יחד איתי, והמטרה הייתה מאחורי הבניין, זה היה בניין ישן מאוד, והיה דלת לכיוון הזבל, ששם עמד מחבל, מסדרון ארוך, והמטרה הייתה שנשלח את הכלב לתוך המסדרון, הוא יתקוף את החייל, את המחבל, אני ארוץ, יחסל אותו, והחבר'ה ירוצו למעלה, כאשר כבר על הגג היו חבר'ה מסיירת מטכ"ל, שכבר היו על הגג באיקון. אבל פתאום קוראים לי חזרה לחמ"ל, מתברר שהגיע מישהו מעיריית תל אביב עם המפות של המבנה, ואז אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים, המסדרון היה 80 סנטימטר רוחב, סך הכל. אז אמרתי, אוי ואבוי, הכלב שלי הוא כלב ענק, הוא ירוץ, יתקוף את המחבל, אני אחסל אותו, אנחנו עושים פקק, את הפקק כאן של מספר שניות, כל שנייה כאן חשובה. ואז אמרתי, לא, עדיף לתת מכת אש חזקה, ואז אני עברתי עם הכלב לכניסה של המבנה, ואחר כך מצאו, כמו שאמרת, פשוט תכף נגמר לנו הזמן, אני רוצה להגיע לאקטואליה. היום זו יחידה מפוארת, הכלבים מעורבים מאוד בפעילות הזה. תגידי לי משהו על היחסים. אני מבין שיש אפילו חיילים שישנים בשק שינה עם הכלב. הם ישנים בשק שינה, והיו מפקדים שממש אסרו עליהם, מפני שהם כל כך התקשרו לכלבים האלה, שזה אחר כך היה מאוד קשה להפריד. הכלבים האלה עכשיו מתייחסים אליהם ממש כמו לוחמים. יש להם בית קברות, יש להם ימי זיכרון. יש להם את כל הטיפול, חימום וחדר כושר, ורוחצים אותם ומטיילים איתם. ומשחקים אותם ואוהבים אותם, ובפנסיה, אם הם מגיעים אליה, והלוואי שיגיעו אליהם, הם מאומצים על ידי אחד הלוחמים. בדיוק, המוביל שלו לוקח אותו בדרך כלל. יוסי, הצה"ל שולח כלבים להתאבד? לא. היה אירוע אחד, נכון? היה אירוע אחד שמאז כמעט סגרו את היחידה. מה זה, בנועים? מאיפה זה? בדיוק, כן. שלחו אותם למערות שהתפוצצו עם המטענים. למה בעצם? עכשיו אני אומר את זה כאדם שפועל הרבה למען כלבים, להקריב כלב כדי להציל חיילים. זו הייתה טעות, אז אני אעזר לך. קודם כל זאת הייתה טעות, היה גם טעות בביצוע. זאת אומרת, כי פתאום הכלבים חזרו חזרה, היה פחד שהתפוצצו אצלנו. זה אסור היה לעשות את זה, ובאמת כמעט סגרו את היחידה אחרי זה. ואז הגיע מפקד חדש, ושינה את כל המערך של היחידה וכדומה. אבל אחרי הכישלון הזה הייתה תקופה שלא שיתפו אותם בכלל. למשל באנטבה לא שיתפו אותם, היו כמה מבצעים שממש לא שיתפו אותם. חברים, נגמר לנו הזמן, רגע אני אפרד, תודה רבה לכם. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו. עכשיו אנחנו עדיין על רקע הפרידה, עוד שומעים אותנו. מה רצית להוסיף? שהספר הזה ממש היו לו כנפיים, ואחד מהטלפונים שקיבלתי זה על איש שהיה בפלמ"ח ושהוא אומן בתקופה של מנצל על ידי מפקד בשם אלי תורן עם 6 אנשים, והם היו במערב במשמר העמק, והוא אומר כל החברים שלו כבר אינם כי הוא בן 86, הוא רוצה להגיד שהפלמ"ח היה הראשון, והוא רוצה גם לדעת אם האלי תורן הזה עדיין חי. אז אם האלי תורן חי, תתקשר. לא, זה היסטוריה של יש לי את הטלפון של האיש הזה, קוראים לו אפרים קופלמן. דרך אגב, דיברנו על זה, המבצע של סבוי.